היומית, עם הרב יצחק שלום לכולם, אנחנו בעוד תוכנית של אשראי ימית. מה שלומכם הבוקר הזה, אנחנו בעזרת השם היום עם כוחות מתוגברים uh, סביב uh, קייב, סתם. איתי uh, באולפן uh, מוטי קופר ברדיו קול 92 חי, 92.893 FM בשידור חי, ובאולפני דברות, uh, לא אחר מאשר עוז כהן פה הבמאי שלנו, ואנחנו בעזרת השם רוצים לתת לכם את המיטב ואת המירב כדי לחזק. את תושבי אוקראינה, את היהודים ואת הישראלים שעדיין נמצאים שם כמובן, ואנחנו רוצים בעזרת השם ללמוד היום שלפעמים... <coughs> תראו, המצב לא, לא הולך להשתנות כך מהר, בסדר? זה לא איזה לחיצת כפתור, זה לא איזשהו משהו שהולך להשתנות כל כך אה, בקלות, ויותר מזה אתה לא יודע מה הולך להיות, ואנחנו ניקח את זה כאילוסטרציה לחיינו. זאת אומרת, ניקח את זה כאיזשהו אה, סיפור... אה... מסגרת לחיים שלנו, גם בחיים שלנו לפעמים אתה מרגיש שפוטין סוגר עליך, מה שנקרא. לא יודע, לא, לא הולך לך, לא, לא מצליח, אין לי כוח לכלום כבר רב, נמאס לי, אני לא יודע מה יהיה, הרב, מה יהיה? קילומטרים, קילומטרים של נחיל של uh, צבא רוסי מגיע לכיוון uh, קייב, ומה יהיה? <קקק> טוב, אז זה מה שננסה לדבר היום. אלה פיקודי המשכן, ניקח את זה מפרשת השבוע, נראה איך מתקדמים מזה, איך מעצימים מישהו אחר ואיך מעצימים את עצמנו. כל זה ועוד בפרשה שלפנינו, סתם בתכונית שלפנינו, אז בואו נתחיל יקירה, חלאס עם הקדמה. טוב, אז התחלתי באמת בפרשה, אלה פיקודי המשכן. בואו נקרא את הפסוק במדויק, אלה פיקודי המשכן העדות, אשר פוקד על פי משה. מה זה פיקודי? אלה פיקודי המשכן. יש רוצים להגיד שפיקודי זה לשון חיסרון. ככה מביא, כי כאילו הוא נפקד, הוא ברח, הוא נעלם, הוא לא פה, ככה על שום דברי ישראל, ואנחנו ננסה לדבר על כמה דברים, שלפעמים נחסך מאיתנו משהו. והאם זה דבר טוב או דבר לא טוב. שימו לב טוב איך אוטומטית האדם מתחבר לחלש. שימו לב טוב איך רוב, רוב העולם יותר מזדהה עם אוקראינה. למה? למה לא להזדהות עם החזק, עם פרוטין למשל? בטבע, שימו לב טוב, זה בדיוק ההפך. זאת אומרת, אם נראה עכשיו, לא יודע מה, קבוצה של כלבים, בסדר? שעכשיו הם מזהים איזשהו מישהו מסכן, אז הכלבים מתחילים לנבוח עליו. ואז כל השאר הכלבים מצטרפים לנבוח על המסכן. אף אחד לא עומד לצד המסכן ו... תנבחו עליו, זה האומני, אני שומר עליו. לא, אין דבר כזה בטבע, אלא אם כן, באמת המסכן יהיה אולי, לא יודע מה. צאצא שלו, כאילו הילד שלו, או משהו כזה. אחרת אין שום עניין בטבע להגן על החלש, לא נמצא את זה כמעט בכלל. אבל כן נמצא את זה אצל בני אדם. תראו איך כל המין האנושי, רואים שבורא עולם כסידר מה שקרה בהארד דיסק של בני אדם להזדהות עם החלש, להזדהות עם המסכן, עם הנרדף, או כלשון חזל, והאלוקים יבקש את הנרדף. זאת אומרת, היסוד הוא שאנחנו נבראנו בצלם אלוקים, וכמו שאלוקים יהיה לצד החלש, לצד מי שרודפים אותו, לצד מי שיורדים עליו, תמיד עדיף להיות בצד הזה מבחינה רוחנית, נקרא לזה, ולכן אתה רואה שכל העולם כמעט מזדהה עם אוקראינה, אלא אם כן, שוב פעם, פרוטין יגיד שהוא ממש מסכן, והוא סך הכל רצה להגן על הבדלנים. בכל מיני חבלי ארץ שם המסכנים, היה שם רצח עם. גם הוא משחק את המסכן, שוב פעם כדי שנרחם עליו ונהיה לצידו. אבל... אה... טוב, לא נדבר על זה, כי זה לא כל לא כך קשור אלינו, אבל... אה... אתם רואים איך יש שם דבר שנקרא פייק ניוז, כל אחד מראה את הצד שלו. אנחנו לא כל כך מחוברים, אתה יודע, לכלי מדיה חיצוניים, אבל ברמת העיקרון, אני מבטיח לכם שאם היינו עכשיו תושבי רוסיה, ולא היינו חשופים למידע שמגיע מחוץ רוסיה, היינו בטוחים שצבא רוסיה ממש עושה... קידוש השם, מה אני אגיד לכם, ממש חסד להציל מסכנים. כי היינו מקבלים מידע רק מכיוון אחד, אבל ברגע שאתה אתה מקבל את הכיוון מהצד השני, אם עכשיו רוב הסרטונים, או הדברים האלה מגיעים מאוקראינה, אז אתה רואה שישר נזדהה עם האוקראינים, מכיוון שזו התמונה שאנחנו רואים. ואני אומר את זה במאמר מוסגר, אולי, אולי, תבין, תראו איזה זה, לצערנו הרב, אבל... טוב, לא, אי אפשר להשוות בכלל, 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 להבדיל, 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 להבד, אבל אולי אפשר להבין באמת למה אומות העולם חושבים שאנחנו מתעמרים בפלסטינאים, והם מסכנים, והם סך הכול שוחרי שלום, עיפים, מעיפים, מעיפים בלונים, סך הכול מעיפים בלונים, ואנחנו צבא, חיל האוויר, טנקים, ארטילריה כבדה. כל אחד מסתכל מהזווית שלו, מהתמונה, ולכן חז"ל לימדו אותנו שאל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. או הבא דן את כל האדם לכף זכות, את כל האדם. תזכרו, אתם לא רואים את כל התמונה. אני לא מדבר עכשיו על רוסיה, לא על הפלסטינים, זה לא ענייננו בכלל. ענייני, ענייננו זה יותר הבן אדם לחברו שלנו. ותזכרו, אתם לא רואים את כל התמונה. לפני שאתם שופטים מישהו, לפני שאתם מחליטים משהו על מישהו, קבעתם עובדות. יקירה, אתם לא רואים את כל התמונה. אתם רואים זווית מסוימת. שאתם בחרתם להסתכל או לא בחרתם, זה הזווית שאתם רואים, ולכן אתם קופצים למסקנות. ולענייננו, בואו נדבר היום על כמה וכמה יסודות חשובים, כאשר הכותרת שלנו זה לחיות חיים שראוי לחיות. זאת אומרת, לחיות חיים שראוי לחיות. פירוש הדבר שלמעשה כל אחד מאיתנו רוצה חיים איכותיים, נכון? יש שתי גישות בעולם. הגישה הראשונה זה לשאוף לחיות חיים מאושרים עד כמה שאפשר, ואיך אני אעשה את זה? על ידי מיגור כל דבר שמפריע לי, כל דבר שמפריע לי לשמחה, כל דבר שעומד בצד הדרך של האושר שלי, אני ממגר אותו, שם אותו בצד, על, על מנת ל, לרפד עד כמה שאפשר את הסביבה שאני חי בה. הגישה השנייה אומרת שזה לא, המטרה היא לא אושר. סליחה שאני אומר לך, הגישה והמטרה היא לא אושר, אלא היא חיים משמעותיים במקביל לחיים מאושרים. מה זאת אומרת? ברור שאנחנו רוצים להיות מאושרים, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, אבל זה שאני עובד את השם בשמחה, זה לא אומר שהחיים שלי קלים. זה לא אומר שאין לנו אתגרים, זה לא אומר שאין ייסורים חס ושלום. זאת אומרת, החיים של חיי תורה, זה לא רק להיות, אתה יודע, להיות בשמחה כל היום, איזה יופי, זה נחמד, ברור. אבל הרעיון היותר עמוק זה לחפש חיים משמעותיים. וכשדברים על משמעות, בואו נגיד שיש שני סוגים של משמעויות. יש משמעות אחת שנקרא לזה משמעות חיצונית, ויש משמעות פנימית. משמעות חיצונית או מטרה חיצונית. בואו נקרא את זה מאומות העולם, אדם רוצה להיות מפורסם. הרב, זה, זה המטרה שלי בחיים, רוצה שיכירו אותי, רוצה שיהיה לי כסף, נהדר. זו מטרה אחת חיצונית, ויש מטרה פנימית יותר. אני רוצה להיות אדם טוב יותר, אני רוצה להיות אדם רוחני יותר, אני רוצה להיות אדם בעל משפחה. זאת אומרת, משהו יותר פנימי. לפי דעתכם, איזו משמעות יותר תופסת ויותר חשובה. כמובן שהמאזינים והצופים לא צריכים בכלל את השאלה הזאת. ברור שמשמעות חיצונית יותר חשובה. סתם. משמעות פנימית כמובן. כי אתם תראו לבד. כסף, וכבוד, ותהילה, וקריירה, והצלחה. זה חמוד. אבל זה לא יניע את האדם במצבים אמיתיים. ושוב, אני לוקח את המלחמה באוקראינה כדוגמה. אתה שומע אנשים שעוזבים חיים, ואומרים, תקשיב, אני בא להילחם, להילחם על המדינה שלי, להילחם על... תבין, מבין, אומרת, תראה, זלצקי, תראה, זלצקי! פעם ראשונה יש נשיא באוקראינה, מישהו אמר לי, שמוכן באמת לסכן את החיים שלו, של העם שלו, תראה, אצלי יופי, אני גם מתגייס. יפה. זאת אומרת, שימו לב טוב איך מטרה, נגדיר אותה פנימית, עם משמעות פנימית יותר, דוחפת אנשים אפילו לסכן את החיים שלהם. זאת אומרת שיש פה משהו מאוד יפה לראות את זה, ושוב, לקחת את זה לחיים שלנו, כאשר יש לך משהו ערכי. לא רק את הכסף, הנאות, להיות מאושר, זה כאילו לא קשור פה בכלל. אנשים ישימו את... כל זה בצד, יסכנו כסף, יסכנו. אני אומר לכם, זה לראות את החסד שעם ישראל עושה גם בזמנים. זה אני שמעתי אתמול קצת אנשים שסיפרו לי על חסד שאנשים עושים שם בגבולות, ופותחים ממש כל מיני חדרי אורחים כאלה, להכניס כל מיני פליטים, יפה יפה וחסד אדיר, ש... שלראות את עם ישראל בתפארתו. אבל אתה רואה שזה מגיע דווקא במצבים קשים וכדומה. זאת אומרת, מבחינתנו המצבים הקשים הם דוגמה למה חשוב באמת בחיים. ומצבים קשים, בואו נקרא לזה, זה מתבלט יותר, אבל זה נכון לכל דבר בחיים. תמיד תעדיפו את החיים עם המשמעות, החיים הערכיים יותר. עכשיו שוב, יש שתי גישות. גישה אחת אומרת, על כל רגש שלילי תעיף אותו. אתה יודע, מי? תינוק בוכה, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? מה אתה ילד קטן? גברים לא בוכים, חמוד שלי. זו גישה אחת, שבעצם לוקחת את כל הרגשות השליליים ומנסה להעלים אותם, מנסה לדכא אותם. זה יכול להיות גם בגיל צעיר, ילד שנופל ומקבל מכה במדרכה, אז האמא תומך זאת, יש שטויות, לקחה כלום, מרימיה אותו, מחייכת אליו, לא יודע מה, הכל בסדר, הכל בסדר. הגישה הזאת היא גישה, אני חושב שהיא לא מספיק נכונה, אבל אני אסביר למה אני מתכוון. כי הילד קיבל מכה, בוא, מה את רוצה? זה, זה הזמן לבכות, אם לא עכשיו. אבל ברגע שאנחנו מנסים לדכא רגשות שליליים. רגשות של עצב, רגשות של עצבים אפילו, רגשות של שנאה אפילו. נכון יותר, זה לא רגשות חיוביים, אבל זה מידות. ומידה לפעמים כן צריך לדעת להכניס אותה בפרופורציה נכונה, כי לפעמים אני לא יכול להתכחש למה אני מרגיש. אז אני מרגיש ככה. השאלה כמה זמן? אז לצורך העניין אני יכול להרגיש דקה, ואחרי דקה אני, אני כבר אסלח, אני, אני ארגע. אין לי בעיה, אבל לפחות שאני אתן מקום. גם לרגשות השליליים. ואני אומר את זה בכוונה מכיוון שחיים של משמעות זה לא חיים עם כל הזמן חיוך על הפנים. זה נחמד, אבל אני לא יודע, אני הסתובבתי אצל לא אחד ולא שניים מגדולי ישראל, הם לא מחייכים כל הזמן. נכון? או שזה משהו פנימי, זה משהו הרבה יותר עמוק. ולזה לפעמים גם עובדה מאוד קשה, שבאמת, לא, לא נחמד לך בכלל עכשיו. ואפילו, לא חס ולא, לא מתעצבן, אבל אתה יודע, כאילו קשה לך, נכון? ולגיטימי להרגיש קשה, לגיטימי להרגיש שלא בא לך יותר, הכל טוב. אנחנו לא צריכים לשאוף כל הזמן לחשוב שאנחנו צריכים להיות עם חיוך על הפנים והם מאושרים וכן הלאה, זה שאיפה, לוואי, שנהיה אנחנו משיש גמזו, או רבי עקיבא, כל דוד רחמי על תב אבל... גם רבי עקיבא מן הסתם בכה, ונכון? ולצורך העניין, גם אנחנו נשגרם על היו לו רגעים קשים בחיים, זה בסדר גמור, ואנחנו ואמרו פה על תנאים, אז כל שכן, אנחנו, והעבודה שלנו, זה במקום שהילד נופל ומקבל מכה, ולהרים אותו, והכל בסדר, והכל נחמד, והכל נחמד וכאילו לא קורה שום דבר, בואו ננצל, שימו לב טוב, את הנפילה הזאת, לקשר של קרבה, לחבק את הילד, לתת לו הרגשה, אנחנו מבינים אותך, נכון? קצת כואב, הכל בסדר, נכון? וזה בסדר גמור שזה כואב, אני אנצל את הרגע הזה לאינטימיות. שימו לב טוב. זאת אומרת, אני רוצה לנצל את הרגעים הקשים לבירור מה באמת חשוב בחיים. מי עומד לצידי? שוב, אני אומר, אני לוקח את אוקראינה כדוגמה. אתה רואה רגעים קשים שפתאום, לא יודע מה יהיה אחרי המלחמה הזאת, אף אחד לא יודע מה יהיה אחרי המלחמה הזאת, אבל ברור שכרגע העם האוקראיני עובר איזשהו תהליך. וכל העולם עומד מעצב ומתבונן בתהליך שהם עוברים, משהו של ברור מה אתה באמת רוצה בחיים. וזה דווקא ברגעים קשים. והסולידריות והעזרה הדדית זה דווקא ברגעים קשים, בפרט שיש לך איזה אויב ענק שמאיים עליך. ובחיים זה גם ככה. לפעמים אתה מרגיש שיש איזה אויב שמאיים עליך, אתה לא יודע מה אתה עושה, אה, אויבים יכולים להיות מבית, מחוץ, אתה מרגיש שאתה קצת מבולבל. עקיריי, תזכרו, כמו שאנחנו מזדהים עם החלש, האלוקים יבקש את הנרדף, אלוקים יהיה לצד החלש יותר. לכן, אומר הספורנו, תקשיבו טוב על הפרשה שלנו, מביא יסוד שלא שמתי לב אליו, לפחות אני, אומר שיש הבדל בין המשכן לבית ראשון ולבית שני. מה זאת אומרת? במה יש הבדל? יש כל מיני הבדלים, אבל אחד מההבדלים, בפאר וההדר. אני קורא לכם. כל הזהב, הוא כותב, העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, העיד על קצבת הזהב והכסף והנחושש שנכנסה למלאכת המשכן. תקשיב, אומר התורה פה מונה לנו את המאזן הכלכלי של ההשקעה של עם ישראל במשכן. בואו נראה כמה כסף הכניסו פה. יופי. אומר הספורנום, אומר כך, שבמשכן, במלאכת המשכן, היה דבר מועט מאוד בערך אל העושר שהיה בבית ראשון. בית ראשון שבנו את בית המקדש, שלמה המלך, כמבואר בספר מלכים אומר, זה הרבה יותר ממה שהיה במשכן, זה כלום. ויותר מזה, בית שני אומר, עוד יותר, שהיה בבניין הורדוס, בכלל דובר פה על עושר אגדי, בסדר? אתה רואה שזה הולך מהקל אל הכבד כביכול, במשכן הכי פחות, בית ראשון יותר, בית שני עוד יותר. נהדר. הוא אומר, אבל למרות שזה כך... ברוחניות זה בדיוק ההפך. מה זאת אומרת? על כל, זה, על כל זה, למרות זאת, יותר התמיד מראה כבוד השם במשכן של משה, ממה שהתמיד בבית ראשון. אומר, נכון שהיה בבית ראשון פאר והדר הרבה יותר מבמשכן, אבל תכלס, שורה תחתונה, בורא עולם היה שר, איפה יותר, מה שנקרא, איפה הוא התגלה יותר, איפה הוא היה מחובר יותר במשכן משה. או בבניין שלמה, אומר אצל משה, במשכן, בורא עולם, היה שם הרבה יותר שוכן שם עם עם ישראל, מאשר בבית ראשון, והוא ממשיך באותו כיוון. ולא נראית כלל, אומר, בבית שני, בית שני בכלל לא היה את זה, בכלל, אומר. זאת אומרת, שים לב טוב, אתה רואה פה איזושהי קורלציה, קשר, הוא אומר כך, וזה יורה, שלא קצבת העושר וגודל הבניין, יהיה סיבה להשראת השכינה. אבל רוצה השם את ירעיו ומעשיהם לשכנו, לש, ל, לש, לשוכנו בתוכם. עד כאן לשונו של הספורנו. פירוש הדבר, שימו לב טוב, אומר הספורנו כך, ככל שאדם עשיר יותר, אנחנו לא מתרגמים את זה לבני אדם, תכף נראה, זה ככה מביא רב חיים זייצ'יק, בואו נחזור אחורה. כמו שבמשכן, ככל שזה יותר כסף, יותר מפואר, יותר עשיר, יותר מצליח נקרא לזה, בורא העולם לא אומר, אז אני הולך מפה, אני הולך מפה. ככל שזה פשוט יותר, צנוע יותר, יותר מהלב, יותר ביתי נקרא לזה, בורא עולם אוהב את זה יותר. יופי, תכף נבין לעצמי על מה זה מדובר. כך אומרת הגמרא מסכן נדרים, יפה עניותה לישראל, יאה עניותה לישראל. העניות מסייעת לישראל להגיע למידה מסוימת של שלמות בתורה, אומר המהר"ל, אשר יותר ראוי לתורה הם בני העניים. אדרבה, כמו ששלחו במיתם, כלומר בארץ ישראל, תיזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה. זה שלחו את זה מבבל לישראל, תיזהרו מבני עניים שמהם תצא תורה. דווקא מהחלש, דווקא מבני עניים, דווקא מי שלא כל כך מצליח, דווקא מי שרודפים אותו. שימו לב טוב, יש פה איזשהו כלל שעובר ככלל ברזל. ולכן, גם עבורנו, אם אנחנו מרגישים קצת חלשים, אם אתה מתלבט אם לוותר או לא לוותר, להעביר על המידות או לא להעביר על המידות, תמיד כדאי שתהיה בצד שזה שמוותר, שזה שמעביר על המידות. לא הצד הפוגע, הצד האגרסיבי, הצד ש... אפילו לא הצד הצודק, אתה יודע מה? אספר לכם, מה יש אדם בשם ארי מזרחי, סליחה, אשכנזי, כאילו, הוא מזרחי אבל אשכנזי, כאילו, לא, סליחה, הוא... הוא אשכנזי אבל מזרחי, הוא סורי, הוא סורי שגר בפלטבוש בארצות הברית, ארי אשכנזי. היהודי הזה הוזמן לחתונה בבני ציון, כאילו קוראים לאולם הזה שם, לחתונה. הוא מגיע לשם ובדרך כלל אתה מגיע עם הרכב ויש חניה. אז היה רכב לפניו, זו הייתה אישה. וכאילו, נו, תתקדמי, תתקדמי מה שנקרא. והוא עומד מאחורי עם הרכב, והיא לא זזה, נו, כמה זמן אפשר לחגוג? התחילה עם האורות, אתה יודע, הותק עם האורות, והיא, לא יודע מה נסגר איתה, אז הוא צפצף, מי? מי? חלאס, קדמי גברת! הוא לא אמר את זה, אתה יודע, זה לא ישראל. <אז> אבל הוא קולט שהיא מדברת עם מישהו. אז בשלב זה הוא מתעצבן, אתה יודע, עקף אותה ככה, אתה יודע, זה, וחסם אותה, ומצא חניה. אבל הוא שם לב שהחניה שהוא מצא, זו הייתה החניה האחרונה. עכשיו, זה היה מה שנקרא אה, ינואר, אה, חורף, מה שנקרא, ואצלהם שם מאוד מאוד קו. האישה הזאת נצטרכה לחפש חניה באחד הרחובות הסמוכים, ללכת ברגל, בקור, והיא הייתה לפניו. אז מי צודק? היא או הוא? ומה יהיה בסוף? האם זה קשור לאיזה שידוך? או זה קשור לאחד מאיתנו? כל זה ועוד אחרי הפסקה קצרה, וכבר חוזרים. טוב, חזרנו אליכם, ואנחנו בעזרת השם היום לומדים לדעת שיש רגעים, לא הכי הכי, בסדר? יש רגשות, לא מי יודע מה, אבל אתם יודעים מה? בואו נלמד לחבק אותם. אין מצווה בהכרח, ישר להעלים אה, פחדים, להעלים חרדות, להעלים אה, כעסים, לא. יש גם דברים כאלה בחיים, יקיריי, ואני לומד להתמודד איתם, ואני לומד לא לברוח מהם, כי אז אני מפחד מהפחד, אתה מבין? אני כבר חי בפלונטר, ש... שאני גם לא בסדר, שאני לא בשמחה כל הזמן. והנה חודש אדר ומצווה גדולה, בשמחה תמיד, ובאדר כל שכן. יקיריי, יש זמנים. ואני שם לב שזה זמנים שתופסים את כולנו, לא יודע. בקיצור, כמו איזו עננה כזאת שמאפילה על כל העולם כולו. ועכשיו, בעקבות מה שקורה באמת באוקראינה, אנחנו לומדים ממלחמת אוקראינה אה, כמה דברים, ואנחנו לקחנו דוגמה כיצד רוב, רוב העולם הרי מזדהה עם אוקראינה. למה? למה לא להיות לטובת פוטין והצבא הרוסי, וכאילו, יאללה, כסחו אותם! חס ושלום, לא, נכון? למה לא? למה לא? אנחנו נזדהה עם החלש, עם ה... מי שעושים לו עוול. בסדר? ושוב, זו תכונה אלוקית שבורר למטבה בכל המין האנושי, כי בצלם אלוקים לא ברא את האדם. ואתה רואה שכמו שהאלוקים יבקש את הנרדף, אלוקים יהיה לצד החלש, אלה שרודפים אותו, אז ככה גם אנחנו. יופי. אז מפה נלמד שגם אם אנחנו ברגעים חלשים, יש בזה משהו יפה. ואם ילד מקבל מכה, אז לא צריך ישר כאילו, הכל בסדר ולא קרה כלום? לא. בוא ננצל את זה, נחבק. את ההגשה שאנחנו איתך, אנחנו מבינים אותך. ואם הוא נפל זה שטויות, באמת שטויות. אבל אם אדם בא ומשתף אותנו באיזשהו קושי שלו, באיזושהי בעיה שיש לו, לא ישל, אתה מבין, היה פעם איזה אחד, הגיע לאיזה רב. אומר לו הרב, אני רוצה להתחתן עם אישה צעירה. הוא אומר לו, תתחתן. הוא אומר, לא, אני נשוי 20 שנה. הוא אומר, אז תעזוב את הצעירה. הוא אומר, לא, אני רוצה אבל. הוא אומר, נו, אז תתגרש משטחה. הוא אומר, לא, אני רוצה גם אותה. אז לך תתנצר. הוא אומר לו, מה קשור להתנצר? מה שעשית? תבלבל את המוח לכומר ולא לי. זאת אומרת, לפעמים, אתה אין לך כוח לשמוע אנשים אחרים, אני מבין אותך, אבל לפעמים, אני רק אומר, יש מצבים שצריכים אותנו. ואנחנו צריכים להבין שגם לנו יהיו רגעים קשים, ולכן אמרנו שיש שני סוגים של מטרות, או נקרא לזה משמעויות. אמרנו, יש משמעות אחת חיצונית, אדם אומר לי, אני רוצה להיות מצליחן הרב, אני רוצה תהילה, שיכירו אותי הרב, אני רוצה באמת להצליח, להיות עשיר וזה. יופי, זה מטרה, אבל היא לא תחזיק לאורך זמן, כי המטרה היותר אמיתית צריכה להיות פנימית. שהוא לוקחים את מלחמת אוקראינה כדוגמה, מטרה פנימית נגיד זה השתייכות למשל. להרגיש, זו המדינה שלי, פוגעים בעם שלי. תראה מה, איך זה מוציא מהאנשים יכולות, מוטיבציות, הוא עוזב את הכול, הוא הולך להילחם, תקשיב. הוא לא חייל, הוא לא חייב, לך לא, תברח, לא, הוא חוזר להילחם כדי להגן על מדינתו. יש משהו פנימי שמאוד מלכד אותנו, בפרט בשעת סכנה. ולכן הנקודה הזאת היא חשובה, לתת לעצמנו איזשהו ברור, מה באמת חשוב בחיים. למה אני אומר לכם את זה? מכיוון ש... חס ושלום, אתה יודע שכולנו מארחי ימים משנים עד מאה ועשרים בבריאות איתנה. אבל אנחנו כולם מכירים את הסיפורים האלה, שלא על אף אחד מישראל, מישהו קיבל את המחלה, ופתאום, אתה יודע, הרופאים אמרו לו נשאר כמה חודשים בחייו, ופתאום הוא עושה ככה איזשהו בדק בית, ומתחיל להתחזק, ובא לשיעורי תורה, ועושה חסדים. אז אני אומר, לא צריך להגיע למצבים כאלה. המצבים האלה רק מעוררים איזשהו בדק בית פנימי אצל האדם, מה באמת חשוב. אז בואו ננצל את התקופה הזאת, לעשות את הבדק בית אצלנו, מה באמת חשוב. וגם אם אנחנו בתקופה לא מי יודע מה, אז לא בהכרח שזה חיסרון, כי אמרנו דוגמה, הבאנו את הספורנו, שמביא את ההבדלים בין המשכן לבית ראשון לבית שני, ואומר שיש פה משהו של תופעה הפוכה, ככל שיש יותר כסף, יותר בית גדול, ככה בורא עולם פחות נמצא שם. ולכן במשכן, שם אלוקים היה הכי הרבה, שם הייתה הרגשה של השראת השכינה הרבה יותר חזקה מאשר בית ראשון וכל שכן בית שני, שוב ביחס הפוך ל לרמה הכלכלית. ואז אמרנו שזה לא רק במקרה במשכן, אלא ככה זה גם בחיים, כמו שאומרת הגמרא, שיפה עניות לישראל. מה, יפה, מה זה יפה להיות עני? חס ושלום. אבל יש משהו בעני שלא נמצא בעשיר. ואני לא בטוח שזה קטע של דווקא מצב כלכלי, כן? אדם יכול להיות עני uh, ולהיות, אני לא יודע מה, גאוותן וכדומה ועשיר ומאוד עניו. אז אני חושב שזה יותר במידה, רק ברור שיותר קל אם אדם הוא גם ככה עני, יותר קל להיות ענב, אני חושב, לא? אוקיי. ולכן חז"ל אומרים כך, שימו לב טוב. כשהכהן הגדול נכנס לבית קודש הקודשים, לפני ולפנים, ביום הכיפורים, הוא חייב להיכנס בבגדי לבן. לא רק בגלל שקטגור לא נעשה סנגור, כמובן בגדי הזהב, שאיתם הוא משרת מחוץ לקודש הקודשים, יזכירו את עגל הזהב, אבל יש גם עוד משהו. כשאתה רוצה להיכנס פנימה, להגיש הכי קרוב לקדוש ברוך הוא, אתה חייב לבוא בפשיטות הכי גדולה. בגדי לבן, כאילו כמו איזו תכריכים מצידי, או להבדיל מלאכים. אני מתבטל לגמרי לגמרי. אבא, לבקשה, תעזור לי, אני כלום שבכלום. אני עוצר שנייה. לא שכחתי את הסיפור עם ארי אשכנזי. תכף אני חוזר, אני משאיר אתכם במתח, מה קרה? יפה. בקיצור, אז הנקודה העיקרית היא שיש כן בחינה מסוימת של פשיטות. בואו נקרא לכם את חיים זייצ'יק בספרו מעייני החיים. הוא מביא את הרעיון הזה בפרשת השבוע שלנו, פרשת פיקודי, ואומר כך, וגם העני, בשביל שאין לו גדולה וחשיבות, יש לו מידת הפשיטות, כמו שהוא לשון עני. לשון עני אומר, זה לשון הכנעה וענווה. יפה. ולכן אומר, אין ראוי אל, אל התורה מי שרוצה לזכות לתורה, אלא מידת הפשיטות, עד כדי שנון. נמצא כי ריבוי העושר מפריע לעלייה רוחנית, ברגע שאתה עשיר, או לא דווקא עשיר, שתהיה עשיר בעזרת השם כמה שאפשר יותר, אין לי בעיה, בתנאי שתשמור על פרופורציה. בתנאי שתשמור על ענווה. בפרט שתשמור על הרעיון שזה לא שלך. כל מה שקיבלת זה כדי להעניק לאחרים. לכן עם זה לסיים, אמנם אנחנו מתקרבים לפורים, אבל הוא מביא את העניין של חנוכה, בימי מתיתיהו בן יוחנן כהן גדול, שכתוב, מסרת גיבורים ביד חלשים. נכון? סליחה? החשמונאים היו, היו חלשים? אתה יודעים מה הם עשו שם? יהודה מכבי היה חלש? הוא לא היה חלש בכלל. אז למה אתה אומר מצאת גיבורים ליד חלשים? אז הוא כותב ככה, הכוונה שהם יהיו כל כך צדיקים, שלא תלו את ניצחונם מחמת גבורתם. רק מאת השם הייתה זאת. וזהו מאמרם חלשים, שהיינו חלשים בדעתם, שידעו שמחמתם לא ינצחו. זאת אומרת, גם אם אדם הוא חזק, גם אם אדם הוא עשיר, גם אם אדם הוא מצליח, צריך לזכור, לא קשור. זה הכל מתנה מהקדוש ברוך הוא. אני עושה השתדלות, אני שומר על צניעות, על פשיטות, על ענווה. אני לא מחשב שאני אלוף העולם, שאני זה, או שאני אחבוש את אוקראינה, כי אני רוצה עכשיו איזה. כמובן שגם לפוטין יש את הרעיונות שלו, ואם נשמע או מסבירים את הצד שלו, אז אולי לא תסכים עם זה, אבל נשמע לך, אתה יודע מה? אוקיי, אני יכול לשמוע צד. אבל מבחינתנו, שימו לב טוב, אנחנו מתחברים תמיד לחלש, וזאת היא העבודה שלנו, להתחבר לעצמנו, גם אם אנחנו קצת חלשים. ולכן, בואו נזכור כמה דברים. א', תעשו לעצמכם טובה. אתם רוצים באמת להיות מאושרים, אל תשוו את עצמכם לאחרים. אל תשוו את עצמכם לאחרים. כי יכול להיות שאתם מסתכלים על הצד הלא נכון, שוב פעם, אין לכם את כל הנתונים. יכול להיות שהוא הרבה יותר עשיר ממך, אבל הקדוש ברוך הוא לא חפץ בו. יכול להיות שהיא מאוד מצליחה, הרבה יותר מצליחה ממך, מקובלת בחברה. אבל הקדוש ברוך הוא לא מעריך אותה, בסדר? אל תשוו את עצמכם למישהו אחר. בפרט, אמרנו את זה כבר פעם, אל תשוו את עצמכם בפרק א' למישהו אחר בפרק 20, נכון? אם אתה רואה מישהו שמצליח, אתה אומר, יואו, איך הוא מצליח, איך היא מצליחה, איזה כיף לה. בסדר, בסדר? אבל אתם, רק בתחילת הדרך, אל תשוו את עצמכם למישהו אחר. בסדר? אתם, שתגיעו אחרי שלוש שנים למה שהם, בואו נדבר אחרי זה. אז נראה איפה אתם תעמדו. ודבר נוסף, אני אומר את זה לעצמנו, לא רק לא להשוות עצמנו לאחרים, אלא גם לדעת שהתקופות הפחות טובות, יש להם חשיבות מאוד גדולה לאיזושהי הסתכלות פנימית. תראו, הרבה אומרים לי, אבל אני רוצה באמת לתרום, אני רוצה לעשות, אבל אני לא מרגיש שאני עדיין מושלם, אתה יודע, אני לא מרגיש שאני, כאילו, שיש לי את כל התשובות. אני אומר לכם, אם הייתם חושבים שיש לכם את כל התשובות, אם הייתם חושבים שאתם הכי מושלמים שבעולם, אז אתם הכי לא מתאימים. לפעמים דווקא ענווה, דווקא לדעת שכן, אני לא יודע את כל התשובות. אני לא, אני לא, אני, אני עצמי יש לי הרבה מה לתקן. אחד אומר לי, רב, איך אני למסור שיעורים אם אני עצמי צריך להתחזק באמונה? האמנתי, כי אדבר. יפה, הענווה שיש לך, לדעת שנכון, גם אני צריך להתחזק באמונה. כל אחד צריך להתחזק באמונה. זה רק יעזור לך יותר. ואם אתם רוצים לעזור למישהו אחר, אתם לא, לא רק שלא יכולים לדעת כל השאלות, הש, את התשובות, פשוט תשאלו אותם שאלות. תשאלו אתם אותם, מה אתה חושב שהיה עוזר לך? איך אתה חושב שכדאי להתנהג? תנו להם לענות את התשובות, ואתם תראו שלהם יש תשובות לא פחות טובות ממה שלכם, אלא אפילו יותר, ושעניינו את התשובות, יהיה להם יותר קל להבין את עצמם. אני חוזר לארי אשכנזי. ארי אשכנזי חוזר לתחילת הסיפור. בחור סורי, גר בפלטבוש בארצות הברית, מוזמן לחתונה ב... משהו ציון שמה שמה זה האולם, הוא מגיע אישה, אוקיי, כאילו חונה ממולו, אבל היא מדברת שם איזה מישהי, לא יודע מה היא שואלת אותה, הוא מתעצבן, לא יודע, אין לי זמן לחכות, למעשה היא דיברה עם מישהי כשהיא להסביר לה איך להיכנס לאולם, אבל לא משנה, הוא לא ידע, עקף אותה, ותחנה האחרונה הוא תפס, חלאס, מה שאילץ את אותה אישה. ללכת כברת דרך ארוכה עד שמצאה חניה, זה היה חורף קר מאוד. והיא רצתה להגיד לו כמה דברים, חיפשה אותו בחתונה כדי להגיד לו, עם כל הכבוד לו, אדוני, חכה שנייה, אני מבקש פה הדרכה, מה אתה לחוץ? מה אתה עוקף אותי? אז הוא התחמק ממנה, אבל היה לו איזו הרגשה בלב, אולי לא הייתי הכי בסדר, תכלס, אוקיי. עברו חודשים, והגיע קרוב לראש השנה, כאשר כל אחד מטהל עושה את הבדק בית שלו, בסדר, אבל לא צריך להגיע לראש השנה, לא משנה, עשה את הבדק בית שלו, אולי פגע הגיע למסקנה, תכל'ס לא התנהגתי יפה עם האישה הזאת. גם חתכתי אותה, גם התעצבנתי עליה, גם תפסתי על התחנה שסך הכל זו הייתה שלה, והיא רק רצתה לקבל הדרכה איך להיכנס לאולם. מפה לשם החליט למצוא את הטלפון שלה, אתה יודע, זה קהילה אחת, איך זה קטנה, כולם מכירים את כולם. מחפש את הטלפון, מבקש סליחה, ומחילה, מתקשר אליו, אמר לה, גברת, אני ארי, ארי אשכנזי, לפני זה היינו בחתונה, זה אני ש... התקשרתי לבקש סליחה. הוא אומר, לא צריך, סליחה, הכל בסדר. אבל בכל זאת, אני רוצה לבקש סליחה, אני לא מרגיש שהייתי בסדר, תמחי לי הוא אומר לו, אוקיי, מכו לך, מכו לך, מכו לך. פה נגמר הסיפור, חלק א', חלק ב', היה כעבור שלוש שנים, שמה קרה? הציעו לגברת הזאתי את הבת של ארי מזרח, הארי אר, אר, אשכנזי, לשידוך. יפה. לבן שלה, הבן שלה עם הבת שלו, ובקיצור, הם נפגשו והתחתנו, ולה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה-לה. לא, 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 לא. רק הבן של אותה אישה אמר לארי אשכנזי, אני יודע את כל הסיפור עם אמא שלי, ואמא שלי אמרה לי, ברגע שהיא שמעה שהציעו שידוך את הבת שלך, היא אמרה, בן אדם כזה, שיודע לשים את האגו בצד, וזה ארי אשכנזי יודע מאוד מאוד עמיד, בסדר? יודע להיות עניו, יודע לבקש סליחה עם משפחה כזאת אני רוצה להיות בקשר. בזכות זה נסגר השידוך. לפעמים... יפה עניות לישראל, לא שרוצים את העניים, אבל לפעמים אנחנו קצת מורידים את עצמנו עם ענווה והכנעה, אז בהחלט כדי, כדאי ונרוויח. ויהי רצון שרק נתבשר בשורות טובות, השם ישמור על כל יהודי וישראלי תושבי אוקראינה או הסביבה, שיחזרו הביתה לשלום, ושיגיע משך תצדקנו במהרה ממנו, אמן. עד כאן, תודה רבה למוטי קופריה טכנאית, תודה רבה למאיר ליבוביץ' שיצטרף אלינו, ונתראה ונשתמע בעזרת השם, מחר, מי שאיתנו בווידאו, שחזרתם אלינו ביום איתי, שחר סטפנסקי. שחר גדל ביפו, ובגיל ארבע עובר לקיבוץ. קיבוץ חולדה, חבר'ה, עם החבר'ה. לא פשוט לבחור תל אבי עירוני, כילד קטן אפילו, אבל להתמודד עם חברה סגורה. קיבוץ זה קיבוץ, אוקיי? שנים, שנים, ערפתות. אבל הוא מתחיל להתברג שמה ומתחיל לגדול, בשלב מסוים מגיע צבא, מתגייס למסתע ערבים, אוקיי, כבר אז כבר. אבל בשלב מסוים החיים שלו תופסים כיוון אחר, ובלי שום ידע על יהדות בלי שום ידע על... יהדות פרקטית, הוא מוצא את הדרך עד כדי כך שהוא יגדיר היום את החיים שלו, שלא יודע איך אפשר בכלל להסתדר בלי אמונה. בואו נשמע את זה ממנו. בוקר טוב. שחר, מה שלומך? אז ספר קצת מי זה שחר סטפנסקי. שחר סטפנסקי נולד uh, ביפו, בגיל ארבע וחצי ההורים החליטו לעבור לקיבוץ. חוץ של אבא... נמצא... איזה קיבוץ? קיבוץ חולדה, mm -hmm. נמצא ליד קריית עיקו, המזכירת בתיה. Uh, עובר איתם, אתה יודע, אין לך הרבה ברירה. ומגיע להשתלב בחברה קיבוצית די סגורה. כך okay. של פעם, מאוד בררנית, מאוד כמו קבוצות שאנחנו מכירים במקומות אחרים. וברוך השם, השם נתן לי כוחות, אני הייתי ילד חזק מאוד פיזית וקשוח, והסתדרתי. נכנסתי לעניינים, לקח לי איזה שנה, ונכנסתי לעניינים, גדלתי בתור בן קיבוץ, רגיל לכל דבר, גיוסים, עבודה בשדה, מלמדים אותך המון על... על עבודות, יש לך פעם בשבוע שאתה... מהבית ספר תיכון, שאתה נשאר לעבוד בקיבוץ, באיזה ענף שאתה נמצא, שלושה חודשים פרויקט גם. אסון פרויקט של מה? אה, אתה יכול לצאת לעיר, זה נקרא קומונה, mm. להדריך כל מיני בני נוער ודברים כאלה, או שאתה יכול להישאר בקיבוץ, אתה שלושה חודשים עבודה באיזה ענף שתבחר, או בענף שאתה נמצא בו כבר. והיו לי שתי סוסות שהייתי ילד, טיפלתי בסוסים, חייתי חיים באמת נפלאים, שדות, כרמים. כותבים פירות, ממש, של השם יתברך, <laughs> ככה, מהשטח. <laughs> זהו, גיוס לצבא. שום קשר לדת, כלום. <laughs> גיוס לצבא, מאוד הייתי, מה שנקרא, מורל, רציתי להתגייס ליחיד, שמעתי על המסתערבים, <laughs> הלכתי לעשות גיבוש, עברתי, התקבלנו. <laughs> <laughs> באיזשהו שלב עברתי ליחידה של צנחנים, התחילו לפרק את היחידה, והשתחררתי. נתתי גיוסים בקיבוץ, זה נקרא שנה עבודה מועדפת, בכרמים, במטעים. כמובן, זה תכנון נסוע לחו"ל, התחלתי ללמוד מחשבים באיזה מכללה ברחובות, שנה, ראיתי שזה... עבדתי בבניין באותו זמן, ולמדתי מחשבים בערב, בקושי פותח את העיניים. <laughs> והתחלתי לחיות מעבודה לעבודה, עבדתי במשרד החוץ, עבדתי בבית חולים קפלן, באבטחה, בכל מיני... במכירות. מנסה <אז תקורא> את החיים, נכנס <חס> לאזרחות. באיזשהו שלב הגעתי ל... עשינו מילואים, אני ועוד חבר יקר בשם יניב, יניב וקנין, שגם חזר בתשובה, והחלטנו שדי, המדינה הזאת היא... די, חלאס, קשה פה. מה? כשפור... מיציתם כאילו... מיצינו, הכל קטן, הכל קשה, הכל mm -hmm. זה, הכל זה. בוא ניסע לאוסטרליה. אוקיי. Okay. Okay. והחלטנו בגיל 25, בגיל 26 הייתה הנסיעה לאוסטרליה, ולפני זה, באותה שנה, הגעתי בנובמבר לאוסטרליה, בינואר, ירדתי להודו עם שני די דודים. אמרו לי, בוא, הודו מהממת וזה, בוא, זורם. לא תכננתי בחיים לנסוע להודו, נסעתי. לא משנה שהכרתי שם איזה מישהי ונפרדו דרכנו, היא חזרה איתי גם לארץ. בהודו היה לי קטע מעניין. נסעתי אל אופנוע. עכשיו אני וניווטים, כל ניווט בצבא היה נגמר בקודקוד, קבל ברברה, <laughs> יורה אדומים. Ooh. לא יודע איפה אני עושה עוד חמש קילומטר ברגל, תמיד. ברוך השם שהמציאו GPS. התברברתי בדרך, הגעתי אליי, אני רואה כבר שדות אורז, ג'ונגלים, איפה אני נמצא? מה קורה פה? השוק היה שם, עכשיו אני שלוש שעות כבר בדרכים, לא יודע איפה אני נמצא. אתה גם נקרא לי הכבל של הגז באופנוע. מנסה, אני בלי כלים, אני בלי חולצה גם. כאילו, הודו, בלי קסדה, בלי שום דבר. מנסה, לא מצליח, אומר, טוב. מה אני יכול לעשות? יושב על האופנוע, סבא הביא לי איזה ספר תהילים. אוקיי. אמר לי שיהיה לך למזל, וזה אמרתי סבא אין בעיה, שמתי בחגורה של הכסף. זאת אומרת לקחת איתך ספר תהילים? זאת אומרת, מהארץ? מהארץ. סבא היה דתי? לא דתי? סבא חזר בתשובה, כן, לפני שנים, כיפה סרוגה, מה? בפינה שלו. היה בא ממש לא בכיוון. אמרתי טוב, סבא נתן ספר תהילים, אמר שזה מביא מזל. פותח אותיות קטנות, בקושי מצליח לקרוא, שם, אין לי מה לעשות, אני בשום מקום, ירידה לפה, ירידה לפה. החלטתי לקרוא. לא עברות עשר דקות, ממש עשר דקות, מגיע ילד, מה יודע, בן שש, שבע, שמונה, משום מקום. אוקיי. Okay. אומר לו, ילד, בוא, בוא הנה, בוא הנה. תקשיב, יש לי בעיה. הוא אמר לי, בוא אחריי. הוא ב... לא מדבר אנגלית, לא מדבר. Mm -hmm. אבל מבין שיש לי בעיה, אמר לי, בוא אחריי. עכשיו, אחריי... זו ירידת לולה עם אופנוע כבד, שאם אתה מתחיל לרדת עם האופנוע, אין חזור. וואו. ואני אומר, וואללה, דוד המלך שלח לי פה עזרה תוך עשר דקות, <laughs> <laughs> אני, אני יורד אחריו. Okay. יורדים, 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 עכשיו בדרך הספקות מתחילות, אתה מתחיל להזיע, אתה מחליק עם האופנוע, ואין שום דבר באופק. מאיפה <laughs> לקח אותי הילד הזה? מה, הכל <laughs> <laughs> <יכול> בסדר? ברוך <laughs> <laughs> השם, רואים איזה בקתה בדרך, מגיעים לשם, מסביר לו מה קרה, הוא אומר לי, תן לי כסף, הילד שולח אותו עם איזה טוסטוס, -טוס, להביא לי כבל הכינו לי צ'י וזה, סידרו לי את האופנועות, ציירו לי מפה. וואו. היה GPS ממש, אתה נוסע לפה, יש שם עץ כזה, <aina> איך להגיע חזרה לגוהן. נתתי להם איזה 500 רופי, משהו, לא יודע מה זה, 50 שקל. <עיר> <עיר> היו אבסוטים, <עיר> <עיר> אני מנשק אותם, הם מנשקים אותי, <עיר> <ועיר> ובסוף הגעתי <עיר> <ובסוף עיר> חזרה, ופה <עיר> הייתה ההתנסות הראשונה שלי עם... וואו, אוקיי. אמרתי, מה קרה פה עכשיו? כאילו, בדיעבד, אני מסתכל אחורה. קראתי באיזה ספר מסוים, מה זה הספר הזה? <עיר> שלח לי עזרה. וזה, אז הם מדברים כל הזמן, כאילו ש... תהילים זה... טוב, לא, לקחתי את זה קשה מדי, האמנתי שיש איזה משהו. באותה שנה, ירידה לאוסטרליה. ביי, נמאס לנו מהארץ, הכל קשה, הכל קשוח, מילואים, גם מעצבנים אותך. תודה רבה על התרעות. קטן עלינו. כאילו, אנחנו איזה... אני ואני, וקנין, יורדים לאוסטרליה, הסתדרנו מהר מאוד, כאילו, בעבודה, ב... והתחילו פה להגיד לנו, תשמעו, יש מסיבות, יש פסטיבלים, תבואו, תראו, תסתכלו, דברים מהממים, השקעה, אש, או... באים, לא מכירים, חוץ לארץ, טבע, הכל גדול. הגענו לשם. עכשיו, במקומות האלה, זה הכל סטרחה. זה הכל ממש, היום אני אסתכל על זה, אני אומר, מה עשיתי שאול? אני יודע שהשם העביר אותי ב... והיו לי המון... התנסויות רוחניות שם. כל מיני שאלות, מה זה יהודי? מה אתה רוצה? מה, דווקא שם, שאתה יודע, שאתה רוצה להתנתק מכל הישראלים, וזה בסוף אתה גודל שכל החברים שלך זה רק ישראלים. וכל דבר הכי קטן, היום אני מבין שהייתי בחושך, אז כאילו, כל ניצוץ, כאילו, היה מדליק אותי, כאילו. באיזה אחד הפסטיבלים חבר משותף של חבר, שאחרי זה נהיה... בוא'נה, נגיד, אני יכול לניח עליך תפילין? שמחה אחי, אבל אני לא... אין לי מושג. אמר לי, בסדר, אני אניח עליך. אניח, אמר לי, תשמע, אני רואה רועד אני שם עליך את התפילין. אני אהיה איתך בקשר אחרי ה... אחרי הפסטיבל. זה בשמחה. ודיעבד, נהיינו חברים טובים, הוא גר בפקינה החדשה בצפון, איש מדהים. שם מאור אסרף. הוא... רוחות שישי היינו יוצאים אצלו במלבורן, 30 איש בבית. חבדניקים היו מגיעים, ו... ממש היה גר ליד בית חבד. איש מדהים, ממש. מאור כשמו כן הוא. וואו. Wow. מעיר אנשים. והתחילה... לבצ... אחת המסיבות, חזרנו הביתה, אה? איזה שלושים איש אצלי בבית, גרתי ליד הים שם באיזה מקום, כמו שנקין כזה, תל אביב. Mm -hmm. מוזיקה וזה, חבר אומר לי, אני יכול לשים איזה דיסק שיעור תורה, ואמרתי, אחי, אנחנו שומעים מוזיקה, צ'ילה, <laughs> עוד... שלושים <laughs> איש, יפנים, אוסטרלים, הולנדים, יהודים. אמרתי <laughs> לו, שים, אחי, רק שלא יפריע לנו, אתה יודע, אתם לא רוצים לראות שיעור, והיה... מי אני? הפסיקה המוזיקה לשנייה, כנראה זה היה הסוף של השיעור, והיה את השמע ישראל. Okay. ואני אדבר בכלל עם מישהי, אני לא זוכר. שנייה אחת, רצתי למקלחת, אחי, התחלתי לפקוד ואמרתי, מה קרה לי? וואו. Wow. כאילו אני מכיר את זה לפני שנולדתי, זאת הרגשה. זאת אומרת, אתה שומע את ישראל מסוף השיעור בכלל, שזה ברקע? ולא ידעתי איך אומרים גם השמע ישראל, ואני שומע את השמע ישראל וזה... קרה לי משהו מבפנים, אני לא יודע איך להסביר לך. הפסקתי, רצתי, התחלתי לפקוד, ואני אומר, רציתי, מה קרה לך? מה קורה לך? מה... הלם. שטפתי פנים, יצאתי החוצה כאילו הכל בסדר, וזה, אמרתי, מה, מה זה היה הדבר הזה? הרגשה שלא הייתה לי אף פעם, משום דבר. פששש. אוקיי. Okay. והחלטתי שאני... יום יומולדת 29, שזה היה גם העברי וגם הלועזי, קונה לעצמי תפילין. Oh. מתנה. בשבילי. קניתי תפילין עד עד שאני צריך טלית. Mm -hmm. חבר ינים אמר לי, תשמע, אני אקנה לך טלית כבר יום הולדת וזה, אתה צריך גם טלית. הייתי קורא את כל השחרית עם התחנונים, עם, עם הכל, ממש הכל, הכל היה לוקח לי איזה שעה וחצי, שעתיים, אבל מה? הייתי רועד, כאילו, בוכה wow. ו... לא מבין מה קורה לי, מתקשר לאח שלי בארץ, שהוא צעיר ממני בשמונה, בשמונה שנים. בוא לא, נו, אז שמע, ערן, אני מתפלל פה, ואני מפחד שאני אתעלף עם ה... שימצאו אותי זרוק פה עם, ה... עם התפילין, okay. מה... רעידות בכל הגוף, אני לא יודע מה, איך להסביר לך משהו שמעולם לא היה לי. גם אני מבין, אולי, לא יודע, זה חיבור, או הרבה זמן, כאילו, עד שמאירים... לא יודע, כאילו, פרקה לי הנשמה, אני לא יודע okay. איך להסביר את זה. ועוד בשלום פעמים אתה מתחזק, אתה חוזר לארץ, אתה איך... כי אנחנו... אם אני רוצה להגיע עכשיו... מגיע ל... לה... אחרי 11 שנים במלבורן, אוסטרל, אני בטוח שאני ב... ב... תפסתי אמריקה, באוסטרליה, כן? באזור ארוחה משפטית, סליחה, הייתה לי חברה שם, יהודייה, שדרדרו אותי קצת, עשיתי ניסיונות על עצמי, אתה יודע, איך עשיתי שמור שבת, שלוש שנים, תפילין, צומות, הכל, לפי הזה, מחלות רק כשר, אחרי זה פתאום ירידה. מחלות אסורות, פתאום תפילין, היום אני מבין שזה מצווה גוררת מצווה, ועבירה עבירה, עליי אני רואה את זה. לא מה אמר לי זה, או מה אמר לי ההוא. מאכלות אסורים מהם, אני יודע, עליי, מטמטמים את המוחין. לגמרי, לגמרי, לגמרי. מחשבות שלא מתאימות לי, אישית, כאילו. ו... ארוחה משפחתית, עשר שנים אני כבר באוסטרליה, חבר משפחתי אומר לי, תגיד, אז מה, אתה אוסטרלי ויש לי כבר דרכון, הכל? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לי, אני יכול לשאול אותך שאלה? הוא אומר לי, בוודאי. איפה אתה רוצה להיקבר? כאילו, בארץ, מה זאת אומרת, איפה... ברור שבארץ. הוא אומר, אני שם המקום שלך. וואו. צריך לחשוב על זה. שנה אחרי זה הייתי בארץ. מדהים. חשבתי על זה באמת לעומק, כאילו, מישהו מעורר אותך פתאום, רגע, באמת, מה אני עושה פה? מה קשור? מי? איפה? אני בגלות! קלטתי שאני בגלות והייתי בטוח שישראל זה מקום קטן. אבל נשאר לנו עכשיו ארבע דקות, ואני רוצה להקפיץ אותך ל... אתה מתחתן? חוזר לארץ, מכיר את אשתי, גם סיפור מדהים, כל ההיכרות הזו, האחים שלה סידרו, ואח שלה היא גם דתייה? היא גם חזרה תשובה או לא שלא? משפחה מסורתית, אתה יודע, רואים טלוויזיה, ו... אח שלה מתקשר אליי, אני בדיוק מסיים להניח תפילין, מוקדם בבוקר, אמר לי, תשמע, אחותי עשתה תאונה ליד משמר דוד, אני נמצא בחולון, אם תאכל... אמרתי לו, אני בדרך, אחי. כמו סרט, אני מגיע לשם, אנשים רבים, יש סולם ליד האוטו, האוטו הפוך. אל תיכנס, כן תיכנס, חכה לאמ� עכשיו היא הכירה אותי, ראתה את הפרצוף שלי כמה שנים. נכנסתי, עליתי על הסולם, אמרתי לה, בואי בבקשה, נכנסתי אותה לאוטו. כמו הבירה, אתה יודע, חיכו לי, חיכו לי, ממש סט של סרט. הכרנו, החלטנו, אחרי שבועיים שאנחנו מדברים ומתקדשים, אמרתי לה, תשמעי, אני לא יודע מאיפה זה בא לי, אבל את הולכת להיות אשתי. אוקיי. פשוט ידעתי, ידיעה שלא היה לי אף פעם, והרגשה שגם השם נתן לי. ואחרי, באלף בכסלו התחתנו, ואחרי שבעה חודשים שהכרנו, ו... נולדה לנו נועה וטליה וגם ניסים גדולים ואז הגיע מיכל. אוקיי. Okay. תינוקת שלישית שאשתי הייתה מחוברת אליו ברמה חבריה, משהו נוחה, מדהימה, החיות שלה ישנות עם הידיים שלה. לילה אחד הגדולה שלי, נועה קמה, נראה את אשתי בשביל לשתות מים. גרנו איזה בית קטן של איזה 28 מטר, חמישה נפשות. והיא רואה שהקטנה מיכל על הרצפה, היא מרימה אותה ו... נפולה כזאת, היא העירה אותי במהירות, אמרתי, הילדה לא נושמת, הילדה לא נושמת, קמתי בבלם, שתיים בלילה. מנסה להנשים אותה, אתה יודע, מה שאני מכיר, ואני רואה שאין תגובה, אשתי בינתיים רצה לשכנה שהיא רופאה, שהיא גם ילדה את הילדה, רופאה בכירה בקפלן, איילת, איילת גדרון, מדהימה. קראה לה ניסה אחיה, טלפון בינתיים לאמבולנס, אמבולנס הגיע, נגיד לבית חולים, מוות באריסה. וואו. אין סיבה, לא חנק, לא... אלם טוטאלי, אתה חמישה חודשים האלה. ועכשיו שש... זה בדיוק בתקופה שאני הכי מתחזק בעולם, מה זה מחובר, מה זה לא מעניין אותי, מה קורה מסביב, ש... ואני איתך, אבא, שיצחקו, שזה, אתה יודע, אתה בקיבוץ, זה לא, אתה היחידי כאילו שמסתובב ככה עם ציציות <אח> בחוץ. <אח> ופתאום זה. דווקא שאתה כאילו הכי... אחי... איך? Okay. זה תורה וזה סחרה, כאילו, אתה אמור לשאול את השאלות האלה, אבל לא. הקדוש ברוך הוא נתן לי וגם לאשתי להבין שקרה פה משהו מיוחד. נגיד תודה שקיבלנו את הילדה לחמישה חודשים. וואו. והכל לטובה, אין לך הבנה, אין לך שום דבר, אתה צריך להבין שהכל לטובה. גם הרגשה הייתה שבעה שהייתה כמו, כמו הילולה. אחי, אנשים עד ארבע בבוקר מגיעים, ולא, <אח> אתה יודע, כבר היינו עם פיוקים. אנשים, ואנחנו מחזקים אותם, לא יודע מאיפה הכוחות, והשם כאילו אומר לי, תשמע. זה קרה, זו סתירה ענקית ממני, אבל זה ממני. זה מאבא, עכשיו אני... יהיה בסדר, תחזיק מעמד, תהיה חזק. ואז אני מקצר, אתה יודע, יש המון... שלושים יום רחבי מותח. אנחנו מהשבעה הזאת כל כך רצינו להמשיך את זה, כי היה שם חיבור, אתה יודע, לא משנה, זקן, חילוני, לא, כולם... כולם זה יהודים, אחי, אתה רואה שאין מסכות. וואו. לא משנה, תחפוש, לא, אחי, כולם יהודים, כולם אכפת, להם, הילדה הזאת היא לא שלי, של כל עם ישראל, אתה מבין? ש... זה היה... אז אחי לקח את המחסן שלו והפך את זה לגלריה לאומנות, עם אשתו שהיא אמנית מדהימה, גלריה לאומנות היא יהודית, איזו הופעה שם, זה נקרא יום השיבה, ואנשים... מדהימים מגיעים לשם, וואו. באמת. בקיבוץ. ש... בקיבוץ. בקיבוץ, הופעות, ב... כי... יש עיר תורה של הרב זביק הראל, שעה ואחרי זה הופעה, ביני לנדר, באו כל מיני אנשים, סיני טור, אנשים מדהימים. ואתה רואה עם ישראל זה mm -hmm. לא מועדון, או אתה רואה אנשים שבאים ליהנות, וואו. שרים, מנגנים ביחד, נשארים על זה חמש בבוקר, וואו. בלי מטרה לרווח, בלי כלום, זה כל זה, צמח מהשבעה. גם ש... לא קראו לזה השבעה בגלל זה. Mm -hmm. ואנחנו חודש, שלושים יום למותה. עושים הבדלה בחוץ על, ה... על הדק שלנו, ואתה יודע, אנחנו שבורים. מתה לנו ילדה כאילו ש... מדהימה, החיות שלנו לא מבינות מה קרה. עושים okay. הבדלה, שם פה בעצם הלוז, שם בכיסים, אשתי נכנסת פנימה, אני מסתכל על הצלחת הבדלה, וכאילו הזיזו לי את הראש, תסתכל לה עוד פעם, וגם תקלוט מה יש בצלחת. Okay. אני יכול להראות לך, כאילו? כן. Okay. <laughs> ו... זה השומר מסך שלי. אה, יש לנו תמונה של זה? רגע... יש תמונה, אני חושב שהלכתי גם... כן, בדיוק. אוקיי. אז... אמר לי, אשתי, אשתי, הולכים להיות לנו תאומים. וואו. אמרתי, מה? מה אתה מדבר? פסס. אדמה, את לא רואה פה עובר ועוד עובר, ובטן גם, חלל, כאילו... וואו. אמרתי, לא רואה שום דבר נכנסת נראה. וואו. מזל שזה קרה, כי צילמתי, זה מה שהלכתי לאחי. אחי כבר חזר בתשובה, גר ביד בנימין. אחי, הולכים להיות לנו תאומים, זה הצלחת של ההבדלה. תראה איזה יופי אז הוא ישר התקשר אליי, אמר לי, תשמע, אתה במצב רגיש, אחי, אתה יודע, take it easy, נכון? אמרתי לו, תשמע, אני בסדר גמור, אני יודע שהולכים להיות לנו תאומים. אוקיי, שלחתי גם לרב זאביק, אמר לי, תשמע, זה לא נראה מדומיין, אבל גם, כמו אחי, take it easy, אתה יודע, אין פה כאלה... אני רוצה ללכת את ההבדל אתה יודע. ואני יודע, זה כמו הרגשה שהוא נתן לי בשבעה, אני יודע שהולכים להיות לנו תאומים. עובר כמו שבועיים, שלוש. היא אמרת לי, תשמע, אני לא... אמר לה, אמרתי לך, איך להביא לך בדיקה? אמרתי לך, היא אמרת לי, מה אמרת? מה אמרת לי? מה, אני לא רוצה לשמוע את זה? בודקים, ברוך השם, אי שם בראיון. היא לא רוצה לעשות בדיקות אפילו. לא הולכת לבית חולים, לא לסקירות, אתה יודע, משהו. כן. אחרי איזה חמישה חודשים כבר הילד, זאת אומרת, זאת שניסה להחיות את הילדה, וגם ילדה אותה, את מיכל זיכרונן. הרופאה. כן, הרופאה. יש לי קרובה אז אמרת לה, אולי תבואי לבד הלכנו לבדיקה, לוקח תורו של הקופת חולים, יוצא לי 66, אני אומר לאשתי, אשתי, תקשיבי, 66, ושש, <laughs> יש לך תאומים, <laughs> היא אומרת זה גם לרופאה, היא אומרת לי, הרופאה ואשתי ככה, תשמעי, בעלך <laughs> ככה, <laughs> נראה <laughs> לי, איבד <laughs> את זה מאז המקרה. עכשיו, אני יודע, <laughs> אני לא יודע איך <laughs> להסביר לך את זה, זה מידיעה <laughs> פנימית. Okay. אני מאחורי הווילון, מחכה, יושב. פתאום הילד צורחת, אני לא מאמינה, אני לא מאמינה, מה, אני אתחיל להאמין בעצמי, מה, אתה מחשף? מה קורה פה, אני רץ מאחורי, מה קרה, ילד? מה, עכשיו נבהלתי, לא? היא לי, תראה, יש לך פה אחת, ופה אחת שתי בנות. וואו. התחלתי לשיר לה שם איזה טוב השם. וואו. הילדות נולדו באלף בתמוז, יום פטירתו של יוסף הצדיק, עשרה חודשים אחרי שמיכה נפטרה. וואו. עכשיו, מדיף. זה ניסי ניסים שקרו אחת, היא גם נפטרה בי"ב באלול, mm -hmm. והיום הולדת שלי היא בכ"ב באלול. זאת אומרת שגם השבעה היא דאגה שהיא לא תהיה, mm -hmm. וגם יצאה לשנה החדשה, כאילו כבר לא, אין מנהגי, ולמרות שהמשכתי mm -hmm. את המנהגים, פשוט, גם בשינה היא הלכה, הכל מוות של צדיקה, mm -hmm. לא היה ללשון הרע, לא שיניים, לא שום דבר. החלטנו להכניס ספר תורה. אז זו הייתה תקופה שהרב זאביק היה מביא את התלמידים מהישיבה מיד בנימין כל בוקר אלינו, שיהיה לנו לפחות מניין בבוקר, ובשבת היינו צריכים לארגן מהקיבוץ. והחלטנו אחרי ספר תורה. וואו. דרך אגב, בשבעה עצמה הרב זאביק שם איזה קופסה, אמר לי, לול נשמת מיכל, והוא בא אליי בסוף השבעה, אמר לי, תגיד, אתה לא עושה עם זה משהו? אמרתי לו, מה? אמר לי, יש פה איזה ארבעת אלפים משהו שקל. וואו. אמרתי לו, אחריו, תעשה עם זה מה... הקים לנו ספרייה מהממת לזכרה בכנסת, יש שם את כל הספרים שבן אדם צריך לדעת על התורה. ושנתיים אחרי מותה נכנס ספר תורה. איזה יופי. ספר תורה בתרומתם של אנשים, שזה לא דבר זול. לגמרי. אז אם אני מסכם עכשיו את כל המסע הזה שלך, כמסר אחד לאנשים שיקחו הביתה, מה היית אומר להם? רק לחיות באמונה. בלי אמונה אתה לא יכול לעבור פה בבריאה, אתה לא יכול לקום ממשבר, אתה לא יכול לעבור דבר כזה. אם הייתי בלי אמונה, לא יודע איפה הייתי נמצא היום, במשוגעים, או אולי בדיכאון, אולי... אני אגיד איך, איך אפשר לחזק אמונה. תסתכל על הדברים הפשוטים. על mm. פרפר, על פרח, על, ש... על זה שאתה קם בבוקר, על, ה... על הידיים שלך, מה שאני מראה לבנות שלי, הדברים הכי פשוטים, על אבנים, על העצים, ש... מה שנתן לנו השם. ותהנה ממנו, עזוב אותך את המרדף, עזוב אותך את הכסף, אנשים... קודם כל תהיה בריא, אתה קמת על הרגליים, איזה כיף אבא. יש אנשים שלא קמים, הנה, הילדה שלי לא קמה בבוקר, זה דבר שקורה, זה לא עכשיו סיפורים ש... אה, תגיד תודה. לא, אתה... יש, יש, יש. יש מי שמנהל פה את העניינים, ויש... והיום אתה נגרע בקיבוץ חולדה? מה אתה עושה בחיים? כרגע אני עובד עם אחי קצת ב... בכיף שלי. נ... השיעור ש... עדיין קיים? איך? השיעור עדיין קיים? השיעור עדיין קיים, יש מדי פעם איזו הופעה. יפה <מח> מאוד. <מח> עובד <מח> קצת באלומיניום ומחפש את עצמי ב... מתחזק באמונה. זה מה שאני עושה בעיקר, ומחפש תחומים, יש לי תחומים שאני אוהב פטריות, או מיצוי שמנים, כל מיני דברים כאלה ש... שחר, תודה רבה רבה רבה, שבשרות טובות עמוד כל הילדים. אמן. כי רעי, אי אפשר להעביר את העולם הזה בלי אמונה. תצטיידו בכיסים כמה שיותר, מה שנקרא, שנוכל לעמוד בניסיונות, שלא יבואו עלינו ניסיונות, אבל אם יבואו, נבין שזה הכל מהקדוש ברוך הוא, הכל לטובה, וחכו עד סוף הסרט, מה שנקרא, להבין בדיוק עד כמה זה היה לטובה. וגם אם לא נראה את זה, אבל נאמין במונה שלמה שבסופו של דבר, סוף טוב, הכל טוב. כי כל דוד רחמנה, לטב אביד. עד כאן היום, שחר, תודה רבה שהייתי איתנו. תודה רבה לכם, אנחנו נתראה ונשתמע בעזרת השם, אחר הכל טוב ונתראות.